התרגשות, שתי הקבוצות הללו נפגשו בעונה שעברה בליגת 1-0, שתיהן ירדו ליגה, אבל הפועל קריית שמונה לא הפסידה לסקציה בעונה שעברה, ניצחה בסיבוב הראשון 2-0, איתמר שבירו וידין לוגסי כבשו, שני המשחקים הנוספים, כולל בפלייאוף התחתון, הסתיימו ללא הכרעה. מבחן הגדול של יובל נעים זה משחק ההגנה, כי היום באמת השחקן הכי יציב של נס ציונה, מיקי סירושטיין במרכז ההגנה, שגם יודע לכבוש שערים, משמעותי מאוד במצבים נייחים, בהגנה כל כך נמוכה, מיקי סירושטיין עם קורונה. צ'אביוקה נותן את הכדור הזה, וכדור מסוכן, הצלה גדולה של אסף צור בפעם הראשונה, ג'וזף אומה עם הטיל הזה. שי בן דוד יודע לחלק יפה מאוד את הכדורים הללו, הנה נועם כהן. הטיה אחת, הגבהה, לתוך הרחבה, ואיזו הצלה של אמוס! וואו, הציל כאן בפעם הראשונה את הסקציה, הוא גם נפגע מהקורה. עכשיו ג'וזף אומה. כדורי. צעדו נותן ומבקש את הכדור אליו בחזרה. עוד בעיטה אחת. אסף צור לוקח. זיקרי. מה יעשה זיקרי? זיקרי מקפיא על 1-0! איזה בישול נהדר! והשער של נועם כהן בדקה ה-55! הפועל קריית שמונה 1, סקציה נס ציונה 0, נועם כהן שוב כובש לזכות הקבוצה שלו שעולה כאן ליתרון. זה לא יעזור, נס ציונה מתחילת המשחק לא מתמודדת עם כדורי רוחב. סיקרי, האגף השמאלי, הופך את האגף השמאלי למצוין, הרבה בזכותו של טוויטו שעושה עקיפה מאחוריו, תראה את הדלילות. תראה את מרכז ההגנה, דיברנו על כך, אין משחק גובה, הם הפסידו 3 כדורי רוחבות במחצית הראשונה בגובה, ונועם כהן מחליט להשאיר את אריאל שירצקי מאחור, להיכנס לתוך הרחבה, הוא עבר קודם לתוך מרכז השדה, ואז עשה את הספרינט פנימה עד לרחבת החמש. וזו השריקה האחרונה של דוד פוקסמן, הפועל קריית שמונה מנצחת כאן בנס ציונה 1-0, מגדילה את הפער מבני יהודה. לשלוש נקודות, ובזכות השער של נועם כהן והבישול של רועי זיקרי, היא בודדה בצמרת הליגה הלאומית.